אוקיי, recording in progress, הכל טוב. אוקיי. אז א', אנחנו עוד דבר, רגע, פתאום נהייתם לי קטנים, רגע. רגע, ואני אבקש פה. איתה, שאתה יכול להגיד את מה? אוקיי. רגע, נועה, את עושה את האדמיטים, כי למרות שאני... כן, כן, אני מאשרת אותם, הכל בסדר. אוקיי. טוב, רגע, משהו קרה עם ה... לא משנה, אתם רואים אותי, נכון? אוקיי. אני אתחיל בלהציג את עצמי אולי מן הראוי. שמי דפנה גולן שמש, אני עובדת סוציאלית עם התמחות בזקנה, אני גרונטולוגית, התואר השני שלי הוא בתרפיה בהומוניות, כשהתחום המרכזי שלי הוא תנועה, אני גם מנחת קבוצות. למה אני לא רואה אותם? מה? רגע, אני רק אשתיק את הכל, כי אני לא יודעת איך עושים את זה. שנייה. דפנה, לא שומעים אותך? אוקיי, כן, הייתי פתאום במיוט. אוקיי, טוב. רגע, אני רואה שמשהו פה לא בסדר בזה. אוקיי. אז אוקיי, עובדת סוציאלית, תרפיסטית באומנויות, מטפלת בעזרת בעלי חיים, מי שלא מבדיל ביני לבין דבי, דבי זה זאת עם הגינון ואני עם הכלבים. אני מתנדבת בעמותת עמדה פחות או יותר מאז הקמתה, וניהלתי מאז 1989 בתי אבות, והתחלתי לפני זה עוד בגריאטריה, כך שהייתה לי, אני לא יודעת אם להגיד הזכות, אני חושבת שכן אפשר לומר הזכות, לעבוד עם הרבה מאוד שורדי שואה. בזמנו דיברנו על ניצולי שואה ולא על שורדי שואה, כשבעצם אז בזמנו גם הוכרו כניצולי שואה, אלה שהיו במחנות ריכוז ובמחנות עבודה, ואני רק מזכירה לכם את הספציפיקציה שעושים אלה שהם היו ניצולי מחנות ריכוז ומחנות השמדה, לעומת אלה שהיו בארצות תחת הכיבוש של הרייך השלישי, לעומת אלה שברחו גם באירופה, גם במקומות אחרים, והיו מעבר לכיבוש, אבל בהחלט סבלו מהכיבוש. אחד הדברים המעניינים לגבי המחקרים על שורדי שואה, ואני רוצה להפנות אתכם מישהו מכם מקבל את גרונטולוגיה? אוקיי, בגרונטולוגיה של 2021 התפרסם מחקר אורך מאוד מעניין על שורדי שואה, ועל שמצא את אחד הדברים המעניינים שבעצם שורדי שואה שנחקרו באותו מחקר לא היה הבדל בין תוחלת החיים שלהם לבין תוחלת החיים של זקנים שלא עברו את השואה. אתם יכולים לשער למה? מה השערת המחקר? אוקיי, אז מדברים על, כנראה שזה אנשים שבעצם העובדה שהם הגיעו לגיל כל כך מופלג, אנחנו מדברים על השואה שהתרחשה לפני 70 ולא יודעת כמה שנים, ובעצם הם בעלי חוסן כנראה גבוה במיוחד. עכשיו אני אציג לכם מצגת, ובמצגת אני מתייחסת גם לאנשים שהם שורדי מחנות ריכוז ומחנות השמדה, אבל בעצם אני חושבת שהיום כשאנחנו עובדים עם רוב שורדי השואה, אנחנו מוצאים אנשים שהיו מה שאנחנו קוראים child survivors, שאולי נולדו במחנות האלה, אבל הזיכרון המפורש שלהם הוא עוד תת מילולי, כי הם היו ילדים קטנים, או מי שהיום יותר מוכנים להגדיר אותם כשורדי שואה, והם גם אנשים שברחו מגבולות הרייך השלישי, הרבה פעמים לשטחי ברית המועצות, שאין להקל ראש בסבל שלהם, שעברו הרבה מאוד נדודים, וכמובן רעב וקור ופחד, אבל החוויות שנטועות בהם חזק, הן לא אותן חוויות של אנשים שהיו במחנות. אז
שאני רוצה להציג את כל התמונה, אבל תשימו לב לעצמכם, אם יש אנשים שאתם עובדים איתם, באמת לראות מאיזה קטגוריה היא, הם לא בשביל, אתם יודעים, לפעמים יש כזה... זה הכלב שהצלתי מנחל עוז. די! אתם יודעים, לפעמים יש כזה דבר, מי סבל, וראינו את זה גם בין שורדות השואה, מי סבל יותר, באיזה מדרג אתה, ורואים את זה לפעמים במועדונים של עמך, אז אנחנו צריכים מאוד להיזהר מההשוואה הזו, אבל מצד שני כאנשי מקצוע או כמתנדבים מקצועיים, אנחנו צריכים לזכור שהחוויה היא שונה, וזה חשוב כי בדמנציה החוויות לדעתי פורצות החוצה, עם פחות יכולת קוגניטיבית לפלוט בהם, ואני רוצה להתחיל באיזה ציטוט שכתבתי לעצמי פעם, ואני לא יודעת מאיפה הוא. כל מי שעובד עם שורד שואה, זכור שאתה עומד על קרקע מקודשת, בעת שאתה בא במגע עם אלו שסבלו את הבלתי נסבל ושרדו. אוקיי? אז זו ההתחלה ואני מעלה את המצגת. אוקיי, והיא כמובן לא עולה, אוקיי, רגע. סליחה. זה ייקח עוד רגע. טוב, תגידו לי אם זה עלה? לא. לא עלה. אוקיי, אני אעשה שוב share, שנייה. עלה? עלה? כן. אוקיי. התוכי שלי גם מאשר שזה עלה, הוא אמר כן. אוקיי, טוב. ההתמקדות שלנו היום היא לא רק בנושא של שורדי שואה, אלא בעצם בשורדי שואה שחווים דמנציה. וברור שהמפגש הזה הוא מפגש מאוד מאוד מורכב, ואנחנו צריכים להבין את המורכבות גם על רקע ההבנה של שורדי השואה, וגם על רקע ההבנה של אדם שחי עם דמנציה, וכל תעתועי המוח שפוגעים בו. וכמובן מה שאנחנו היום הרבה מאוד מדברים עליו זה בעצם על פוסט-טראומה, אוקיי? אז עם שורדי השואה אנחנו בהחלט מדברים על אנשים שרובם אפשר בהחלט להגדיר אותם כאנשים שחווים פוסט-טראומה. אני מבקשת את המצגת לשמור על זכויות יוצרים ולא להעביר אותה בלי רשותי. ונתחיל בזה שבאמת יש את השאלה, האם שורדי שואה שורדים יותר או שורדים... סליחה. סימבה, בואי הנה. והתחלנו באמת בזה שהשורדי שואה שהגיעו היום לגילאים המופלגים, הם כנראה בעלי ההישרדות העמידה, כי הם בעלי חוסן גדול מאוד, והם שורדים אפילו יותר מקבוצת הביקורת של אנשים שאינם שורדי שואה, ומאידך אנחנו יודעים שיש גם שורדי שואה שהם פגיעים. די, בואי הנה. הם פגיעים יותר לדמנציה ולמחלות נוספות, שבעצם המחקר שנעשה בירושלים ב-2021 מדבר בעיקר שבאמת יש לנו יותר דמנציה ויותר דיכאון בקרב השורדים שאותם בדקו לא מזמן, אוקיי? במחקר אורך האחר, ואנחנו מעריכים שיש פחות מ-20,000 שורדי שואה שחיים עם דמנציה. דמנציה, אנחנו יודעים, פוגעת בזיכרון, בהתמצאות בזמן ובמקום. והיא עושה שני דברים. אני לא יודעת אם יצא לכם לפגוש את אותם אנשים שבגלל שהם לא מתמצאים בזמן, הם חושבים שעכשיו אנחנו בתוך מלחמת העולם השנייה, אנחנו בתוך השואה.
קשה מאוד לראות את הסבל שלהם, אוקיי? אני חושבת על כמה אנשים הייתה לנו אישה אחת שככה מאוד חרוטה בזיכרוני, שבבית השמש, היה בית אבות לאנשים שחיים עם דמנציה, הייתה מתחבאת מאחורי העצים, מרוב פחד כי היא חייתה שוב את השואה. לעומתה אישה אחרת שבאמת בזכות בעיות הזיכרון, היא שכחה בכלל שהייתה בשואה, ובעצם השנים האחרונות של חייה היו השנים המאושרות ביותר בחייה, כי כל זיכרון השואה שכל השנים ליווה אותה והכביד עליה, נעלם בזכות הירידה בזיכרון. ומצד שלישי, בעצם אנחנו מוצאים באנשים עם דמנציה, כמו שאנחנו בכלל מדברים, שיש ירידה בעקבות, בכלל כל מיני זיכרונות יכולים לעלות מהעבר, והפחד הגדול הוא שהם יחוו אותם כאילו זה ההווה. עכשיו אם נחבר את זה עכשיו בכלל לעיתות מלחמה ולמתח שנמצא בכל מקום באוויר, ותחשבו כמובן גם על האזעקות, מי שנמצא באזורים עם כל האזעקות, אני מבינה שהבוקר היו הרבה מאוד אזעקות בצפון, אני מקווה שכולכם פה במקומות בטוחים. שוב, זה יכול להציף את הטראומה של האנשים, כשבעצם גם אנשים רגילים ללא דמנציה, זה מציף את כל הטראומה מההיבטים הרגשיים, לא קוגניטיביים, על אחת כמה וכמה זה יכול לקרות אצל אנשים שהמוח מתעתע בהם. ויש לי עכשיו אישה שאני מלווה, שזה היה מאוד יפה לראות לפני שנה בערך, איך היא תפסה, איך היא עשתה לעצמה השלמה של הדברים. בגלל הדמנציה אין לה חברים, או חברים מתנתקים ממנה, ופגשתי אותה לפני 7 באוקטובר, והיא גם, היא הייתה שורדת שואה שבעצם ברחה מאירופה והגיעה לארצות בכלל, לא סבלה רעב, היא לא סבלה דברים כאלה, אבל היא נעקרה מביתה והיה את הפחד הראשוני, ואז היא הסבירה לעצמה שאין לה חברים, שים בדי, היא הסבירה לעצמה שאין לה חברים כי הייתה קורונה, ובגלל הקורונה נהיה עוצר, ואז אסור לאנשים לנוע ממקום למקום, ולקורונה היא קראה מלחמת הקורונה, אוקיי? אז אתם רואים איך ככה הבלבול הזה מצד אחד מנסה לסדר לה את הדברים בראש, ומצד שני מכניס כל מיני דברים לא קשורים וקשורים, וזה מה שקורה הרבה פעמים לאנשים שחיים עם דמנציה. אז פה אני אקרא לכם פשוט את השקף שהחוסר התמצאות בזמן, במקום ובסיטואציה, יחד עם זיכרונות חודרניים. סליחה רגע, דפנה, אנחנו לא רואים את השקף. אתם לא רואים? אנחנו רואים רק את השקף הראשון, המפגש של שורדי שואה עם דמנציה. אוקיי. טוב שאת אומרת לי. עכשיו אתם רואים? עכשיו רואים. רואים? אוקיי. כן, רואים. יכול להיות שאני צריך לעשות הפסקה עוד רגע להוציא את התוכי החוצה, הוא גם, הוא מפריע לכם? אתם שומעים אותו? אתם לא שומעים אותו. אז הוא מפריע רק לי, בסדר. הוא גם צוחק. אני ארחיק אותו רגע מהאוזניים שלי, שנייה. כדאי. די מיקרו. אוקיי. אז הספקתם לקרוא את השקף, חוסר התמצאות בזמן, במקום ובסיטואציה, יחד עם זיכרונות חודרניים. זיכרונות חודרניים אנחנו מאוד מכירים מתוך ה-PTSD, הפוסט-טראומה, עלולים לגרום לאדם לחיות את ההווה כתקופת השואה. ואז אנחנו נמצא באנשים שבאמת הם מוכנים לבריחה. אחד הדברים שאנחנו עשויים למצוא במיוחד גם אנשים שהיו בברית המועצות, את הצורך בהגירת מזון. אוקיי? שהוא צורך כמעט, זה כמעט אובססיבי, גם אם אדם לפעמים יודע שהוא לא צריך לאגור מזון, אבל הצורך הזה הוא חזק ממנו בגלל שהוא חווה את הרעב.
ואנחנו בהחלט מכירים שהרבה פעמים שפותחים את בתיהם של שורדי שואה, במיוחד אחרי שנגיד בית אבות, מוצאים מחסני מזון אדירים. אז שוב, כשאנחנו מוצאים את הצורך הזה בהגירה, לא להיבהל מזה. ואני מאוד ממליצה לא לנסות לחנך את האדם. עכשיו, למשל, היו לי דיירים שהיו באמת מחביאים מזון, לחם, בשידות במגירות של השידות, בבית האבות וזה. הדרך שאני אהבתי לטפל בזה, זה לא למנוע את זה מהם, אלא רק לבקש מהצוות, וזה אני אומרת לכם גם אם אתם פוגשים את זה בבתים ואצל בני משפחה, לא לקחת את זה קשה, ולאפשר להם לאגור מזון, אבל כל יומיים 3 להחליף את הלחם, למשל בלחם חדש. אם יש שם ביצה קשה, אני ממליצה להוציא אותה לפני שעוברים כמה ימים בגלל הריח. אבל בעצם, בגלל שאנחנו חיים עם דמנציה, ואנחנו מבינים כבר את תעתועי המוח, ואת זה שלא נוכל לחנך את האדם חזרה למציאות שבה אנחנו נמצאים, לאפשר לו את הביטחון הזה שבהגירת המזון, אבל לעשות את זה בצורה שקופה, גלויה, לפעמים אנחנו יכולים להגיד לו, לפעמים אנחנו לא יכולים להגיד לו, אבל לאפשר את זה, לא לנסות לחנך את האדם מחדש, כי זה דברים של הישרדות, זה חזק ממנו. ועכשיו אני חושבת שכולנו היום הופכים ליותר ויותר מבינים בפוסט טראומה, ומבינים כמה היצר ההישרדותי חזק מהיצר הקוגניטיבי, גם אצל אדם שהוא כשיר קוגניטיבי, על אחת כמה וכמה אצל אדם שחי עם דמנציה. אז מה בעצם אנשים עם דמנציה, אנשים שורדי שואה חוו? חרדה, נטישה, חוסר ביטחון, חוסר אמון, ושימו לב לדבר הזה, הסתמכות על עצמי, הישרדות. לכן אנחנו הרבה מאוד פעמים מוצאים, אנחנו נורא רוצים לבוא ולעזור ולעשות להם רק טוב, אבל שורד השואה למד לסמוך רק על עצמו. לכן הרבה מאוד פעמים, וזה יעלה יותר מאוחר גם בהרצאה, כשאדם שורד שואה חולה, או רואה מוות של עצמו, או של בן זוג, או חס וחלילה של בני משפחה אחרים, הצורך הזה בהישרדות הוא כל כך חזק, והיכולת לסמוך רק על עצמי, שקשה מאוד בעצם לתת אמון באחר, אוקיי? כי אני למדתי שבמיוחד בנושאים של חולי, אני סומך רק על עצמי. לכן מצאתי למשל שורדי שואה שכשהם פגשו חולי של עצמם, חלקם למרות חוסן אדיר שהיה להם כל השנים, פשוט ויתרו על החיים שלהם ומתו מהר מאוד, כי הם היו בחוסר אונים והם לא יכלו לסבול את החוסר אונים של עצמם. אז זו שוב אחת הרגישויות המאוד גדולות של שורדי שואה, שלא לדבר על אשמת הניצול, ולכן בכלל כל הקטע הרגשי אני אכנס אליו יותר חזק אחר כך, אבל אשמת הניצול ואיזושהי חיתוך מפני הרגשות ומעבר לחיים מאוד ביהביוריסטיים של פעולות והינתקות מהרגשות. שנייה, תסלחו לי, אתם רואים את השקף הבא? הבנת הרקע האישי של שורד השואה? הוא עלה לכם או לא? לא יודעת מה קרה פה, אז רגע אני אעשה רגע stop share ואני אעשה שוב. אתם רואים עכשיו? לא. עכשיו כן. כן רואים? כן. אוקיי. אז מי מאיתנו שהוא איש מקצוע, אוקיי? שנייה, אני מוציאה את הסוכי עוד רגע, סליחה, הוא משגע אותי. די מיקרו. בוא. אוקיי. אז כמובן, היום אנחנו מוצאים יותר ויותר אנשים שהם היו ילדים בתקופת השואה, אפילו פעוטות. יש מחשבה אחת שהגיעה לשואה כשהוא בן 16, 18, 20 ויותר,
היה לו איזשהו חוסן שנובע מגדילה במשפחה נורמטיבית, מהישגים וכולי. הילדים שהיו צעירים מאוד לא היה להם את זה, ונשאלת השאלה באמת כמה הם חוו והבינו את מה שקרה וכמה הם היו מוגנים. עכשיו כמובן איפה אותו אדם היה בזמן המלחמה, שונה מאוד ילד שהיה נגיד במשפחה נוצרית או במנזר, לעומת ילד שהיה במחבוא לבד או בחושך, ושוב אנחנו עושים כל כך הרבה הקבלות למה שקורה היום לחטופים שלנו, כן? מי שנמצא מתחת לאדמה ולא חשוף לגירויים ועם פחד מתמיד, כמה זה מעצב את האישיות, ושוב תלוי באיזה גיל היית באותו שלב. מדברים על אנה פרנק, שלמשל אחד הדברים שמאוד עזר לה, שהיא הייתה עם אדם קרוב רוב הזמן, והיא דאגה לאחותה, אוקיי? אז בהחלט הממצאים הראו שמי שהיה עם אדם קרוב יכול היה לשרוד את זה הרבה יותר טוב. אנחנו הרבה פעמים גאים בכל הילדים שניצלו ממשפחה נוצרית מאמצת, אבל לאותם ילדים שנקראו ממשפחה נוצרית מאמצת, זה היה עוד שבר. להגיע לארץ, להגיד שאתה יהודי בעוד שגדלת כנוצרי, ואתה עוד רוצה להתפלל למריה ורוצה להצטלב, כי זה מה שאתה מכיר, אבל החברה לא מקבלת את זה. שוב, עוד קרע, עוד קושי להתמודד איתו, עוד תחושת ניכור, שאתה מגיע ממשפחה נוצרית ואיזה זרים חטפו אותך והביאו אותך לישראל. ויקטור פרנקל מאוד שם את השאלה לשם מה שרדתי, אוקיי? מה המשמעות? והרבה מאוד מהאנשים שרדו כדי להקים זכר, כדי להקים משפחה חדשה, כדי לספר את הסיפור, כדי לנקום, כדי למצוא בני משפחה. כל אחד עם מה שנתן לו משמעות ואפשר לו לשרוד את אימי הימים האחרים. אבל שוב, זה יצר בעיות, כי כמו שאתם רואים בסעיף 5, הקמה חפוזה של זוגיות ומשפחה, והרבה פעמים היו זוגות שלאו דווקא התאימו זה לזה, אבל בעצם הכירו מאותו כפר, מהכפר הסמוך, הוא היה חבר של אח שלי, אז התחתנתי איתו, ושוב, לא תמיד זה היה הזוגיות או הנישואים האידיאליים. ואז תחשבו מה קורה אם נגיד עברנו 50 שנות, הקמנו משפחה, הסתדרנו, עברנו 50 שנים, ועכשיו אני צריכה לטפל בו, או הוא צריך לטפל בי. ושוב, השאלה מה הקשר בינינו, ומה זה מזכיר לי, ומה זה עושה לי. אוקיי, קשיי העלייה, עבר השקף? כן. אוקיי, תודה. אוקיי, קשיי העלייה ארצה, אוקיי, הקבלה הנוראית, כן, של השורדים, הייתם כצאן לטבח, מי ששרד הוא כנראה כי הוא גנב אוכל מאחרים, הכינוי הנוראי סבון, שאנחנו אולי עד היום משתמשים בו בלי להיות מודעים לגמרי למקור הנוראי שלו, אוקיי? ולכן אנשים לא דיברו. אנשים גם רצו להשתקם, ואנשים לא דיברו על השואה, והרבה פעמים מאוד הדחיקו את כל הזיכרונות, את כל הרגשות, מתוך רצון להשתקם. אני תמיד חושבת על ההזדהות עם דמות היהודי החזק הצבר, דן בן אמוץ, אני חושבת, הוא הדוגמה שאנחנו כולם רואים, כן? שהוא נראה לנו כל כך צבר וכולי, והוא בעצם הגיע משם, הוא ילד שהגיע משם, וכל כך הקנה לעצמו את כל העניינים הצבריים, והרבה מאוד אנשים בהחלט תקומה אישית, משפחתית ולאומית, והנצחה. אני לא יודעת אם אתם מכירים את בית העלמין בחולון, מי מכם שמכיר, יש שם המון אנדרטאות לזכר כל מיני קהילות שלא קיימות יותר. היום יש המון אנדרטאות ריקות כאלה של בתים של קהילת זה וקהילת זה, אבל הרצון להנציח את הקהילה, הרצון שכולם יזכרו וכולם ידעו. ועכשיו אנחנו הולכים למשהו מאוד קשה, אוקיי?
אז השורדים הזקנים, איך אנחנו מבינים אותם? אז מצד אחד יש פגיעות לאובדן ולמחלה וחושר יכולת לשאת מצבי תלות וחוסר אונים. שוב, אנשים שלא מוכנים שנעזור להם, אנחנו באים לעזור, אבל אתם יודעים שברגע שאני באה לעזור, אני שמה את עצמי מעל אותו בן אדם, אוקיי? ולכן כל כך הרבה אנשים לא רוצים שיעזרו להם, תעזבו אותנו. ואנחנו מוצאים הרבה שורדי שואה שהם כאילו עקשנים, ולא נותנים לילדים שלהם לעזור להם. אני זוכרת גבר שטיפל באישה עם דמנציה, היה בעיוורון מוחלט, סירב להוציא אותה מהבית, היה כאילו מבשל, הייתה סכנה שהוא ייפול, שיקרה משהו בזה, והוא לא היה מסוגל לקבל עזרה, עד שבאמת המצב היה הרבה מעבר למצב בלתי ייתכן, והוא הסכים בהתחלה שהיא תצא לבית אבות, ואחרי זה הוא יצא אחרי גם לבית אבות. אבל הקושי הזה להכיר בזה, שאני זקוק לעזרה, שאני לא יכול להתנהל לבד. שוב, אדם ששרד את השואה בזכות הרבה מאוד כוחות אישיים, וקשה לו לקבל את חוסר היכולת. ומצד שני יש לנו באמת השאלה של הבדידות, הקושי להקים משפחה, הקושי להכניס אפילו יכולת לאינטימיות. ויש את אותם אנשים שהם במצב סוציו-אקונומי קשה, שמלווה בתחלואה נפשית, כן? הפרעות אישיות למיניהן, אני לא יודעת אם אתם זוכרים את המחלקות, הייתה מחלקה בפרדסיה, הייתה מחלקה באברבנל, לאנשים שורדי שואה שגם לקו בנפשם ולא יכלו להתנהל בחיים הרגילים. לפני, אני חושבת, 25-30 שנה היה גם הרבה מאוד מאמץ שהם יזדקנו בכבוד, כי המקומות האלה בהתחלה היו באמת נוראיים, ואני חושבת שהם השתפרו עם השנים, אבל בהחלט הייתה תחלואה נפשית. אני מזכירה את הספר של אמיר גוטפרוינד, אם אתם זוכרים, שואה שלנו, קראתם את זה? מישהו מכם קרא את שואה שלנו? לא? אני חושבת, אחד הספרים שמתאר בעיניי מאוד יפה את ניצולי השואה, הוא מתאר את זה בהתחלה מנקודת המבט של ילד שגר באחת הקריות בחיפה, ומגיעים הדודים משם, עם כל מיני מנהגים מוזרים, למשל אותו אדם ששותה מאותה שקית עשרות פעמים, וכל מיני מצבים הרבה יותר מוזרים כמובן. ואיך הם כילדים רואים את אותם דודים מוזרים, ואחר כך בהמשך של הספר הוא מגולל גם את קורותיהם של אותם אנשים, ואיך הם הגיעו למצבים האלה שהם הגיעו אליהם, ואני חושבת שזה אחד הספרים הטובים שקראתי על שורדי שואה, שהוא לא מזעזע כמו הספרים של צטניק, אבל דווקא נותן באמת הבנה מאוד יפה. כן מצאו במחקרים ששורדי שואה יש יותר כאבי שלד, אוסטאופורוזיס, מה שאתם רואים פה, כן? את השקף, העברתי שקף, אתם רואים אותו? כן, אוקיי. עכשיו, מה שמעניין במחקר האורך שעכשיו התפרסם בגרונטולוגיה, בעצם מצאו שאצל השורדים היום, המבוגרים בעיקר אנחנו נמצא יותר דמנציה ויותר דיכאון, ופחות את הבעיות האלה שמצאנו בשנים הקודמות, ושוב זה כנראה קשור לשרידות ולחוסן, שאלה ששרדו היה להם חוסן גם גופני וגם נפשי יותר גדול. ואנחנו מגיעים להזדקנות. אז שימו לב למילים, לרוב השורדים אין ניסיון בהזדקנות, והמוות נחווה כתבוסה. מוות במשפחה קשור לרצח אומני ולאובדנים מרובים וטראומטיים. ושוב, מה שאמרתי קודם, הנחישות ששרתה אותם היטב בנעוריהם עלולה לסבך את ההזדקנות ולהקשות עליהם, כי קשה להם לקבל את זה. עכשיו שוב, חברו את זה לזמנים אלו, אוקיי? מוות במשפחה קשור לרצח המוני ולאובדנים מרובים וטראומטיים, ומה קורה היום לשורדי שואה שעוברים את מה שכולנו עוברים מאז 7 באוקטובר, וזה אצלהם עוד יותר חזק, כי זה מחזיר אותם לשם, ואם יש להם גם בכלל ירידה קוגניטיבית, אז המצב מאוד מאוד מסובך.
עכשיו, הקטע הזה הוא קטע מאוד מעניין, שלא תמיד הייתי מודעת לכולו, וחלק ממנו לקחתי מהוראות של בייקרסט, שזה בית אבות יהודי בקנדה, שבזמנו היו בו המון יהודים, וכמובן כל המטפלים בכלל לא היו יהודים ולא ידעו מה זה שואה. אני חייבת לספר לכם שגם כשאני ניהלתי בית אבות, גם עובדים ערבים ישראלים, לא כולם ידעו מה זה שואה. אנשים שהגיעו מנפאל עכשיו, יש לנו הרבה מטפלים מנפאל, מכל מיני מקומות, לא בהכרח יודעים מה זה שואה. לנו כל כך ברור שאנחנו מדברים על שואה, הם יודעים מה זה. אם אתם עובדים עם עובדים צמודים שמטפלים בבית, יכול להיות שצריך להסביר להם מה זה, וצריך להסביר להם את הדברים האלה. בטח למי שהיה במחנות ריכוז והשמדה. הפחד מהשירותים הציבוריים, הפחד מהמקלחת, אוקיי? אנחנו יודעים מה המקלחות סימנו במלחמה, במחנות השמדה, ולכן שורד שואה שלא רוצה להתקלח, אני בהחלט ממליצה לא להכריח אותו, ואולי לעשות אז מקלחת הולנדית, כן? מקלחת הולנדית זה לקחת, במקרים הם לוקחים מגבת קטנה, מרטיבים אותה ועם קצת סבון אולי, או fresh ones, ומנקים את האזורים האינטימיים, ובזאת באים על סיפוקם. בהחלט עם שורדי שואה צריך להבין את הפחד מהמקלחות, מהמקומות הציבוריים, מהריחות. אחד מהחושים שמעלים לנו זיכרונות הכי הרבה, זה חוש הריח. תחשבו לעצמכם איך ריחות מעלים אצלכם כל מיני זיכרונות, אוקיי? איזה מצבים הריחות הקשים מעוררים לאנשים שהיו במקומות, אולי במקומות מסתור, שלא הייתה מספיק היגיינה, שלא היו שירותים נורמליים. כל כך קשה לקרוא את זה בהקשר של מה שקורה היום עם החטופים, היעדר פרטיות, חללים קטנים, צפיפות, מחלה וחולשה, פגישות עם צוות רפואי וביצוע הליכים רפואיים, ואצל שורדי שואה זה נורא מוזר היה לי תמיד שהיה להם מאוד קשה לענות לשאלות אישיות, היה להם קשה עם טיפוח אישי, זיהוי על ידי צמיד, במחלקות לדמנציה, אזורים בטוחים, מנעולים, הגבלה פיזית, אוקיי, שפות זרות ומבטא זר, קולות, בכי צעקות, כלבים, שוב, אני לא יודעת אם קראתם, עוד ספר שאני מאוד ממליצה עליו, זה הכלב היהודי. מכירים אותו? הכלב היהודי מספר את סיפור השואה, כביכול מעיניו של כלב שגדל במשפחה יהודית. ואתם יודעים שאחד מהחוקים הראשונים של הנאצים היה של יהודים אסור להחזיק כלבים, ואז הכלבים נלקחו מהם. ואותו כלב הוא מכיר את היהודים יותר טוב, אז הנאצים יכלו להשתמש בו, לצוד יהודים. סיפור מדהים שמובא מנקודת המבט של הכלב. אני חייבת להגיד מאחר שאני גם מטפלת בעזרת בעלי חיים, שדווקא בניסיון שלי אני הכרתי הרבה שורדי שואה שכלבים הצילו אותם. אז תמיד אני אומרת, צריך להיזהר ממה שכלבים מעוררים, במיוחד כלבי זאב, כלבי דוברמן, שהנאצים השתמשו בהם, ומצד שני אני מכירה הרבה סיפורים של אנשים שניצלו בזכות מחבוא במלונה של כלב או דברים מהסוג הזה, אבל כללית אנחנו צריכים מאוד להיזהר, ולכן גם אנחנו מביאים פעילות עם בעלי חיים, מאוד להיזהר עם להביא בטח ובטח כלבים, ובטח ובטח כלבים מסוימים. אוקיי, אני עוברת הלאה, ואני פחות רוצה להתייחס לכל הדברים האלה. אני רוצה להדגיש את הנושא של שינוי מקום, שינוי למשל מבית לדיור מוגן, לבית אבות, והנושא של הבנת הוראות הנוגעות לסוף החיים. בניסיון שלי, הרבה מאוד שורדי שואה לא היו פתוחים לדבר ולתת הוראות מקדימות. כל הנושא של מוות הוא טאבו, אי אפשר להתקרב אליו, אי אפשר לדבר עליו, ותחשבו מה מוות במשפחה עושה, אם זה מוות של בן זוג, אם זה מוות של נכד, מאוד מאוד קשה לשורדי שואה הרבה פעמים לעבור את זה.
ומה שאמרתי, מורכבות הטיפול בבני זוג, אוקיי? שהיא גם חוסר אולי אינטימיות בתוך מערכת יחסים, הקושי לקבל עזרה והעלאת אובדנים מהעבר. דור שני מטפל גם מורכב, אנחנו כולנו מכירים את המונח דור שני, עם הקושי של ההזדקנות של ההורים, עם הצורך שוב להתחבר אליהם שוב, כי הם זקוקים לעזרה, כל הילדים ההוריים שהיו צריכים לטפל בהורים שלהם, ובעצם היו רוצים קצת להתרחק, והם שחוקים מהרבה מאוד שנים של טיפול בהורים, המון גם תחושת אשמה, אנחנו מכירים את החינוך, כשאני הייתי בגילך לא היה לי מה אתה מתפנק, והיחסים הם מאוד מורכבים, והרבה מאוד פעמים המורכבות עוברת גם לדור השלישי, ומצד שני לפעמים דור שלישי יש לו יותר מרחק והוא יכול יותר לטפל. ובואו נתחבר לדמנציה, אוקיי? רגע. אז בני משפחה שמטפלים באדם, אחד זה קיצור לאדם שחי עם דמנציה, גם ככה יש להם לחץ נפשי הרבה יותר גדול כתוצאה מטיפול באדם עם דמנציה, וקושי לשמור על הטיפול האיכותי לעומת השחיקה, ורגשות אשמה, ובדידות וכולי, וכל זה מועמס על כל מה שדיברנו עליו קודם, על יחסים מאוד מאוד מורכבים גם בכלל עם שורד השואה. אני רוצה להכניס פה מושג חדש שלמדתי אותו, ולא הספקתי להכניס אותו למצגת, אני מתנצלת, והוא נקרא אלקסטימיה, אני לא יודעת איך להגיד את זה בדיוק, אלקסיטמיה. מכירים את המושג? מישהו מכיר את זה? אוקיי. רגשות שאין עבורם מילים, אוקיי? ובעצם אנחנו מצאנו, ואני חושבת שכולכם מכירים את זה, ניצולי שואה שמחליפים את שפת הרגש בשפת הפעולה, ונוטים לתפוס רגשות כבעיות גופניות, והם לא מודעים כל כך שבעצם יש פה איזושהי בעיה גם רגשית, והם לא מוכנים לטפל גם בבעיה הנפשית. ואדם בשם קריסטל, שטיפל במעל 1,000 ניצולי שואה והיה בעצמו ניצול שואה, מספר שרבים מאוד מהם הצליחו מבחינה מקצועית, אבל היחסים האינטימיים שלהם כדבריו היו עגומים ומרוחקים. דיכוי הרגשות אפשר להם להתמודד עם העניינים של העולם, אבל במחיר כבד. הם למדו להשתיק את הרגשות שהציפו אותם בעבר, ובעקבות זאת כבר לא זיהו את מה שהם מרגישים. אז תחשבו איך הם יוצרים מערכת יחסים עם בן בת זוג, עם ילדים שלהם, ואפילו עם נכדים. עכשיו, מה שמעניין לשמוע מבחינה מחקרית, שככל שאנשים היו מנותקים יותר מהרגשותיהם, כך התקיימה פחות פעילות באזורי המוח שלהם הקשורים לתחושת העצמי. ואין כל כך היכרות עם העצמי. עכשיו, קחו אדם עם דמנציה, שגם ככה לא תמיד מבין מה קורה, לא בעולם החיצוני וגם לא בעולם הפנימי, וזה גורם להרבה מאוד בלבול ולעוצמות רגשות מאוד מאוד, מאוד גדולות, אוקיי? ואנחנו כן מוצאים שהרבה שורדי שואה באמת מעדיפים לטפל בתחלואים גופניים ופחות בתחלואים רגשיים, ולכן הם פחות פתוחים לטיפול רגשי, איך אמרה אנאול, לטיפול בדיבור שאנחנו כל כך מורגלים בו, אוקיי? מה התפקיד שלנו? קודם כל יש לנו את התפקיד של העדים. רגע, אתם יודעים מה, אני אעשה הפסקה רגע. זה stop share, ואני אשאל אם עד כה הדברים ברורים, ואם יש שאלות, הערות. אני רוצה להתייחס, מאחר ואני דור שני. תודה. כן, ואני מתעסקת עם שורדי שואה מזה 20 שנה. קודם כשהייתי עם הוריי, התנדבתי בעמך להיות איתם. אחר כך כשהם נכנסו לדיור מוגן,
גם ליוויתי אותם, וליוויתי עוד הרבה מהעיירה של אבא ומהעיר של אמא. אצל אמא לא הייתה משפחה, אז לא כל כך הייתי מעורבת בזה, אבל אני מאוד מעורבת בכל החלק של המשפחה, מהצד של אבא שלי, שכולם כבר אינם, חוץ מבת דודה ששרדה, שהיא הייתה ילדה, הם חיו עד גיל מאוד מבוגר, אפילו 1 עד 102, וכולם היו חסונים וטובים, ומשפחה נהדרת. יש לנו בלי עין הרע שבט ענק. יפה. הרבה דברים ממה שאת העלית, אני לא כל כך מסכימה עם הדברים, כי שוב, בחלק שלי שאני נתקלתי, הרבה דברים לא נתקלתי בהם. הקטע הרגשי בוודאי שכן. אני מספרת את סיפור הוריי כבר במשך כמה שנים, אני מאוד בתוך זה. אני מתנדבת אצל שורדי שואה, אני עושה המון דברים עם שורדי שואה, אני בעמותת דורות ההמשך, כאילו, אני חיה את זה. אז חלק מהדברים, כאילו, הם שונים ממה שאני מכירה ומה שאנחנו מדברים בלימודי השואה וכל הדברים האלה, וחלק אני מאוד התחברתי, כאילו, אני בתוך זה. אז אני די עכשיו מתלבטת, כאילו, זה לא תמיד, מה שכן, מתוך כל המשפחה המורחבת, רק בדודה של אבא שלי הייתה עם דמנציה, היא חייתה עד גיל 95, ואולי 5 שנים אחרונות היא כבר הייתה עם דמנציה. ושוב, אנחנו הרבה בני דודים, כולנו ביחסים מאוד טובים, מאוד מעורים בקטעים האלה, אז קצת קשה לי היה עם כמה דברים שאת אמרת, כי זה ממש ממש לא התחבר לי, אז אמא סליחה, כי זה ממש לא זה. א', מאוד משמח אותי לשמוע, כי אני דיברתי על דברים קשים. עכשיו, כמובן, אני מציגה את זה מנקודת מבט סוציולוגית. כן, כן, בהחלט. ולכן יש אנשים שזה נכון לגביהם, ויש אנשים שזה לא נכון. עכשיו, כמובן, אני מדברת גם קצת על הקיצוניות, אוקיי? זהו, פה זה נראה לי ממש, זה לא מה שאני מכירה, כי שוב, מצוין. אני מלווה המון ניצולי שואה, שורדי מצוין. שואה, ובסדר, אני מקבלת את זה, רק קצת קשה לי. תודה על ההערה, ואני שוב מזכירה, אבל גם שאלה שאנחנו מכירים היום, הם כנראה אלה בעלי החוסן הגדול. נכון. אוקיי? זה זה לא אותם אנשים אולי פגיעים שאני יכולה לדבר שפגשתי אותם לפני 30 ו-35 שנה. כי אולי אותם אלה וגם המחקרים מראים שרדו פחות. ואלה שאנחנו פוגשים היום הם בדיוק אלה שהם בעלי החוסן, גם הפיזי, אבל גם הנפשי. כן, עכשיו, בהחלט. הקושי הוא כשאנחנו פוגשים אותם עם הדמנציה, אוקיי? כי הדמנציה מערערת הרבה מאוד מההגנות שיש לנו, והרבה פעמים מכניסה בחודרנות, זיכרונות, רגשות, שאין שליטה עליהם, אוקיי? אני יכולה רק לומר שאבי לא היה עם דמנציה, הוא היה עד הרגע האחרון בסדר, והכל היה בסדר, רק מה שקרה, כשהוא היה ישן צהריים, הוא היה חולם ומדבר, כאילו מדבר אל השומרים ששמרו לגרמנים, וזה היה סיוטים נוראים. זה הדבר היחיד שהיה לו, אבל שוב, אני שמחה שאני שמעתי את הדברים האלו, כי זה ממש לא מוכר לי הדברים האלו. אז תודה, וסליחה אם זה לא מסתדר. טוב מאוד, אני מאוד שמחה. גם אני בת לאבא ניצול שורד שואה, אבל הוא לא עבר את המחנות. הצליח לברוח, אז הסיפור הוא גם החוסר. סליחה מרינה, שומעים אותך, אני שם אותך על מיוט. אז הסיפור הוא לגמרי אחר, אוקיי? אבל אם הוא למשל עבד עם ילדים ששרדו במחנות והוא עבד איתם באנגליה, אז כל הדברים שאני מדברת עליהם היו... אז שוב, אי אפשר להכליל. מי שעבר באמת את אימי התקופה הזו ושרד
גם בבריאות פיזית, ואנחנו מדברים בעיקר על הבריאות הנפשית והחברתית, מה טוב. פה במפגש הזה שלנו אנחנו רוצים בעצם לעורר את המודעות דווקא לאלה עם הפגיעות היותר גדולה, שהפגיעות יכולה להיות או בגלל אישיות ותנאי חיים וכולי, או סתם בגלל דמנציה. ותזכרו, אני זוכרת שלמדתי בקורס שאשל עשו עם עמך, אחד הקורסים הראשונים, ובכלל אמרו לנו שדמנציה זה פוסט-טראומה. סליחה, שניצולי שואה, בכלל יש להגדיר אותם כפוסט-טראומטיים. מדברת אתכם לפני 30 שנה בערך. אף אחד לא דיבר אז במונחים האלה בכלל, זה היה דבר חדש. היום לצערי פוסט-טראומה נוכחת בחיינו יותר ויותר, אבל פה אנחנו רוצים להדגיש מה זה הפוסט-טראומה של השואה, יחד עם הדמנציה, כי היא גורמת לבלגן שלם. טוב, בואו, תודה. תודה לך ותמשיכי בעבודת הקודש. אוקיי, יש עוד הערות או שאלות? נייט? אוקיי, אז אני ממשיכה עם המצגת, בסדר? אוקיי, אתם רואים? רואים את השקף? כן? אוקיי. אוקיי, טוב, רגע. עכשיו, פה אני מדברת גם כמישהי שניהלה מה שנקרא בית חולים גריאטרי. תחשבו על הסיפור של שורדי שואה ואוכל, אוקיי? הרי הרעב היה גדול, והרבה פעמים לבני משפחה של שורדי שואה קשה מאוד לקבל את בעיית אכילה, שהרבה פעמים בסוף החיים בדמנציה קורית אצל אנשים עם דמנציה, שמסרבים להכניס אוכל לפה, או שלא מסוגלים לבלוע ולעכל אותו. ופה מתחילות שאלות אתיות מאוד קשות, כשבעצם חלקם אומרים, ואנחנו מוצאים שבכלל אנשים יהודים יותר בעד האכלה בכפייה, כשהאכלה בכפייה זה זונדה כמובן, שאני מאוד לא אוהבת, כי אני חושבת שהיא גורמת לסבל גופני, לעומת למשל שאלה של האכלה בפג, אתם יודעים מה זה פג, חבר'ה? כן? אוקיי? האכלה בפג, ולעומת הגישה היום המודרנית יותר, בכלל טיפול בדמנציה, של לתת לאדם לאכול כמה שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה, ובכלל לא לדחוף לו אוכל מבלי רצונו. עכשיו, זה שאלות של סוף חיים, שכשאנחנו מדברים שוב עם משפחות של שורדי שואה, או עם בני זוג של שורדי שואה, הן מקבלות הקרנה לגמרי אחרת, בגלל המשמעות של הרעב בשואה. אז צריך להיות מאוד מאוד רגישים לדברים האלה. ההרמוניה המשפחתית שחשובה מאוד להרבה מאוד שורדי שואה, שבעצם המשפחה, מעבר לקריירה, המשפחה זו ההצלחה הגדולה שלהם. וכשההרמוניה המשפחתית נפגעת בגלל בעיות של איך מחלקים את הטיפול בהורים, מי עושה מה, אם כולם לוקחים חלק בנטל, כשהם רואים שמתחילים סכסוכים בין בני המשפחה, מאוד מאוד קשה לשורדי שואה יותר מאשר לאחרים, כי שם באמת ההרמוניה המשפחתית זה אחד הדברים שהכי מעניקים משמעות לחיים שלהם. אז אלה דברים שמיוחדים, אני חושב במיוחד לבני משפחה של אנשים עם דמנציה. והייתי בנושא של תפקידי העדים, ואנחנו נחשבים לעדים. אז באמת, אני חושבת שמה שאנחנו עושים פה בין היתר, זה להבטיח שירותים איכותיים קודם כל עבור שורדי שואה. וכל הפרויקט של קשרים וקישורים, והפרויקט של להיכנס לבתים של אנשים שחיים עם דמנציה, במיוחד אם הם שורדי שואה, ולהבטיח איכות חיים טובה להם. אני חושבת שזה האלף בית של תפקיד העדים, וכרגע אנחנו עוסקים גם בסעיף 2, ההכשרה והחינוך של הצוות. עכשיו למשל זה דבר שחשוב, גם אם אתם מתנדבים שנכנסים לבית של אדם שחי עם דמנציה,
ולפעמים צריך להסביר, כמו שאמרתי קודם, לעובד הצמוד, למה כל כך חשובה לאותו אדם השליטה על החיים שלו, האוטונומיה שלו, למה כל כך חשוב לא להכריח אותו לעשות דברים, כי אם זה חשוב לכל אדם, גם עם דמנציה רגיל, אצל שורד שואה על אחת כמה וכמה, אוקיי? אנחנו צריכים לתת את התמיכה לצוות המטפל. מצד שני אנחנו רוצים גם להמשיך את הזיכרון. אנחנו רוצים לשמוע משורדי השואה את הסיפור חיים שלהם, ומצד שני אנחנו לא רוצים לפתוח תיבות פנדורה, שאחר כך אי אפשר יהיה לסגור אותם, אוקיי? שאנחנו מכירים, הרבה פעמים זה קורה אצל סטודנטים צעירים שמאוד שמחים שהם יצרו קשר ואמון עם נגיד שורד שואה, והוא מתחיל לספר להם את הסיפורים שאולי הוא הדחיק כל כך הרבה שנים, ואנחנו צריכים להיות מאוד מודעים לזה שזה יכול להעלות עוד הרבה מאוד דברים אחר כך, וזה יכול להעלות גם התנהגויות חריגות, וזה יכול להעלות דיכאון, וזה יכול להעלות מצבים סומטיים. אז לנסות לא, אנחנו צריכים לא לנסות לפתוח את תיבות הפנדורה, ומצד שני כשתיבות הפנדורה נפתחות, אם הן נפתחות במיוחד כשחוסר העכבות של הדמנציה עולה, לדעת להיות זהיר עם זה, לקבל הדרכה מאיש מקצוע, לדווח למשפחה מטפלת, לדווח לאיש מקצוע מלווה, ולהיות מאוד זהירים במעקב אחרי אותו אדם, מה זה עושה לו, אוקיי? כי זה יכול לגרום לשרשרת של תגובות. כמובן, אנחנו רוצים להמשיך את התמיכה בשורדים ולפתח את הפרויקטים הייחודיים עבורם, ובעיניי זה שחברנו פרויקט קשרים וקישורים לפרויקט של שורדי שואה, אני חושבת שזה משהו מאוד מאוד חשוב, כי קשרים וקישורים נותן את היכולת להיות בפעילות, להיות בעשייה, ולאו דווקא לדבר על הרגשות, ולאו דווקא לדבר על הזיכרונות הקשים, ובכך להבטיח איכות חיים בלי להיכנס לאותם רגשות שאנשים לא יכולים לדבר עליהם, לא רוצים לדבר עליהם, רוצים להשכיח אותם. מיצוי זכויות אנחנו לאו דווקא עושים בפרויקט הזה של קשרים וקישורים, אבל כן מתנדבים אם אתם רואים דברים שחסרים מבחינת מיצוי זכויות. יש היום כל כך הרבה מקומות שעוסקים במיצוי זכויות, במיוחד לשורדי שואה, ושוב תזכרו, הם הולכים ומתמעטים בינינו, לכן גם פתאום הרחיבו את ההגדרות של מיהו שורד שואה, כי באמת הם הלכו והתמעטו והתקציבים קיימים, אז באמת לאפשר להם כמה שיותר אפשרויות, ובקבוצות הדרכה שלכם, אני מקווה שתוכלו להגיע גם לנושא של מיצוי זכויות, ולקבל הדרכה, ואולי אנשים כמו דבורה, שאת אומרת שאת כל כך מנוסה בזה, יכולה לתת הרבה מאוד ידע על נושא של מיצוי זכויות. מבחינת טיפולית יותר, ופה אני מצטטת את מורתי סוניה לצטר-פאו, אנחנו כן צריכים להיות מסוגלים להקשיב בצורה אמפתית לסיפורים ולרגשות, ולכתוב אותם. ומצד שני אנחנו מכירים, במיוחד בדמנציה גם, אני חושבת שלפעמים אנחנו נורא נלהבים אפילו, כי פתאום אדם מתחיל לספר את הסיפור, ואז אנחנו מגלים שזה אותו סיפור שחוזר על עצמו, סיפור מאוד מצומצם. כמו בכלל בטיפול בטראומה, מאוד כדאי לחבר אותו לסיקוונס, לרצף של חיי האדם. מה היה לפני המלחמה, היו חיים לפני המלחמה, מה המשיך אחרי המלחמה, ולחזק את הכוחות של האדם. מה עזר לו? מה עזר לו בהתמודדות שלו, גם בשואה, גם אחרי השואה? איזה כוחות הוא גייס? איזה יכולות הוא גייס? ואלה הדברים שיוכלו אחר כך לעזור לו גם בזקנתו, וגם בהתמודדות למול אתגרי הזקנה. ולא צריכה לספר לכם שאתגרי הזקנה גם הם רבים בפני עצמם. ואם אנחנו יכולים לעזור לאנשים, לא להתחבר רק לקושי ולקורבן שהיה, אלא באמת לכוחות שעזרו להתגבר על הרוע הנורא הזה,
זה מה שיכול לתת לאנשים את היכולת להמשיך להתמודד, גם עם הזקנה שלהם, גם עם ההזדקנות של בני הזוג שלהם, או של אחרים. עכשיו, קשה לנו, ושוב, לאנשים עם דמנציה הרבה פעמים יחזרו על אותו סיפור שוב ושוב, והרבה פעמים זה קשה לנו וזה מעצבן אותנו, ולפעמים זה נראה לנו כאילו הבן אדם אפילו מנסה לעשות עלינו מניפולציה. תנסו להקשיב כאילו כל פעם האדם חוזר, זו פעם ראשונה שאתם שומעים את הסיפור, להיות שם בקשיבות מלאה, להיות שם בהבנה שזה הדמנציה, הזיכרונות, החוזרים, המצומצמים אפילו, החזרה עליהם, אל תגידו כן שמעתי את זה, אלא כל פעם להתייחס כאילו שמעתי מחדש, אבל תנסו לחבר לעבר וגם לעתיד ולכוחות של האדם, ואז לקחת את אותו סיפור. סליחה? אני משערת שזה לא אליי, כדי באמת לעזור. עכשיו, נתן דורסט שם ממקימי עמך הפסיכולוג הראשון, הוא גם מספר שהניצול נעצר בשלב ההתפתחות הפסיכולוגית בו היה בזמן השואה, מבחינה רגשית. ולכן גם לקבל את זה, שיש באמת אנשים שנעצרו באיזשהו שלב, לא התקדמו, לא התפתחו, כמו שאמרתי אתכם על הנושא הזה של בכלל, לעבוד עם הרגשות של עצמי, להיות מחובר אליהם. כי באמת אנשים באו ורצו תקומה, ורצו להיות נורמליים שוב, ולהקים משפחה, ולהקים קריירה, והם התקדמו הלאה, ולא תמיד היה להם זמן אפילו להיכנס לתוך עצמם ולבדוק את עצמם, וזו הייתה גם הגנה מצוינת שאפשרה להם להמשיך. תזכרו שניצולים רבים חווים פגיעה באמון באחר ובערכם העצמי, ולכן אנחנו צריכים להיות מאוד קשובים. אני חושבת שפה אנחנו נדלג, וכמובן אי אפשר לדבר על שורדי שואה בלי לדבר על הלוגותרפיה שוויקטור פרנקל פיתח אותה. מסתבר שהוא פיתח אותה גם לפני שהוא היה במחנה ריכוז, וכמובן גם, כמובן אחרי מחנה הריכוז, ושוב אם מישהו לא קרא במקרה את האדם מחפש משמעות, זה ספר כמעט חובה, וספר לא פשוט, אבל לפחות לקרוא את ההתחלה של הספר, על איך הוא הגיע וחיזק את התיאוריה שלו. ואני אדבר דווקא על הטכניקות של חיבור מחדש של הערכים והבנת הבחירות שעשה, מציאת המשמעויות באירועים קטנים ויומיומיים, ואיך היה רוצה שתקופת חייו תראה. אבל יש הרבה מאוד בתיאוריית הלוגותרפיה, שאנחנו לא ניכנס אליה עכשיו כי היא פחות רלוונטית לענייננו, אבל באמת העניין הזה שאדם יוכל להתמודד כמעט עם כל דבר, אם יש לו בשביל מה. וכשאנחנו מלווים למשל אפילו אדם שמלווה אדם שחי עם דמנציה, מתוך מה הוא מלווה. לא תמיד, וזה בסדר גם, לפעמים נגיד, אני לא אוהב את האבא הזה. האבא הזה שבא מהשואה אולי היה אבא קשה ונוקשה, והוא לא היה מסוגל לתת כלפיי רגש. אבל אני עושה את זה מתוך חובה מוסרית. אני עושה את זה מתוך ראייה שצריך, ואני אעשה את זה הכי טוב שאפשר, גם כמודל לילדים שלי. אנחנו מכירים, אני מכירה ילדים שהייתה להם ילדות מאוד מאוד קשה בצילה של השואה שעברה על ההורים שלהם, ואולי אותם הורים לא היו ההורים האידיאליים. סליחה? את שמעת? אוקיי, טוב. ואני אוהבת מאוד את תיאוריית האינטגרציה של פרופסור ג'קי לומרן, שנפטר לא מזמן, שניתן לחיות בשלווה רגשית, גם אם האדם משלים ממה שהיה בך, ועם סתירות פנימיות. כלומר, לא תמיד החיים שלנו הם בקו ישר, ולפעמים גם יש דברים שעשיתי שאני אולי מתביישת בהם, ואני מתחרטת עליהם, הרי אף אחד מאיתנו לא מושלם. ובעצם אפשר לחיות עם האינטגרציה הזו שקיימת בחיים שלנו, ואני חושבת שזה מאוד עוזר לקבל באמת את המציאויות, את רגשות האשמה, את אשמת הניצול. כן, הדברים הם אף פעם לא אידיאליים, החיים עצמם הם לא כמו החיים בתיאוריה ובאיך שהיינו רוצים לדמיין אותם,
ואנחנו יכולים לחיות עם כל מיני חוסר אינטגרציות. היינו רוצים שאדם יגיע להשלמה עם הזיכרונות מהשואה ועם מה שהיה, אבל כשאנחנו מדברים על דמנציה, בטח על דמנציה בשלב 2 ו3, אני חושבת שאין לזה מקום, אני חושבת שצריך להניח לדברים, לשמוע את מה שהאדם מספר, לעזור לו להגיע להשלמה עם הדברים, לשמוע את הדברים שלו ולהיות בתפקיד העד, ואפילו אולי, אני מאוד אוהבת שאני עובדת עם אנשים גם לכתוב את הדברים. ואדם שרואה שאני כותבת את דבריו, הרבה פעמים מרגיש שאני נותנת לזה הרבה יותר מקום מאשר אם אני רק מקשיבה, אוקיי? אז יש אנשים, ואני יכולה לשאול, אתה רוצה שאני אכתוב, אתה רוצה שאני אקליט, אתה רוצה שאני אתן את זה למישהו, וכולי וכולי. ואני רוצה לסיים אני מאוד אוהבת את זה, אם תפגוש אדם שבור, שב איתו על סף השבר הארור, אל תנסה לתקן, אל תרצה שום דבר, ביראה ובאהבת הזולת שב איתו, שלא יהיה שם לבד. כתבה את זה סמדר ויינשטוק, אני לא יודעת מי, אבל אני מכירה את הציטוט הזה והוא יפה. צטניק שאמר, לא השטן או אלוהים ברא את אושוויץ, אלא אני ואתה. כשם שלא השטן יצר את הפטריה הגרעינית, כי אם אני ואתה האדם. אושוויץ הייתה החזרה הגנרלית לקראת המצאת האטום. כי האצבע שתלחץ על הכפתור הזה, שיכול להפוך את העולם לתוהו ובוהו, היא לא אצבע אלוהים, אלא אצבע אדם. וזה היטלר לא היה שטן, הוא היה אדם. אז אני מקווה שלנוכח זה באמת כולנו ננסה, ואני חושבת שבטח בעבודה עם שורדי שואה, כולנו מנסים להיות אנשים טובים יותר. להיות אדם זה לזה, להיות קשובים לשורדי השואה שחיים בתוכנו, ולנסות לסייע אליהם כמיטב יכולתנו. ועוד ציטוט, אם יש כאן לקח כלשהו, הרי הוא הידיעה שבני אנוש מסוגלים להתעלות באהבתם ובנאמנותם, לא רק על ההשפלה הגופנית, אלא גם על העייפות הרוחנית של שנות צער ומכאוב. אז אני בזאת מסיימת את המצגת ופותחת לשאלות, הערות ודיון. אני רוצה לומר שזה היה מקסים, ממש ממש מעניין. תודה רבה לך, זה היה מעשיר בצורה בלתי רגילה. תודה. חשוב לי לשמוע, אז תודה. אני רוצה לומר שבסך הכל שורדי השואה היום הם היו ילדים בשואה, שזה בכל זאת זה זיכרונות של ילדות, זה זיכרונות שהם בדימנציה מופיעים הרבה יותר מאשר הזיכרון האחרון. אז ההתייחסות היא לילד, ההתייחסות היא, זה לא כמו שאנחנו מדברים על שורדי שואה, כמו שאמרת לפני 30 שנה, שדיברו על שורדי שואה. היום כל שורדי השואה הם בני 80 פלוס, והזיכרונות שלהם הם יותר מהסיפורים שהם שמעו לדעתי. אני לא ממש התנדבתי עם שורד שואה, אבל כל מה שאמרת מתאים לכל הדמנטים שאנחנו נמצאים איתם. כן. ואם יש לך איזה טיפ למקלחות, אני מאוד אודה לך, דפנה. זה משהו שחוזר על עצמו אצל כולם. אוקיי. אז כמובן, שורדי שואה ומקלחות, אני זוכרת בהיסטוריה שמישהי סיפרה לי על שורדת שואה שהכריחו אותה להתקלח ולמחרת היא התאבדה. זה של אז. בכל מקרה אנחנו יודעים שאנשים עם דמנציה הרבה פעמים נמנעים ממקלחת, ויכול להיות ששורדי שואה גם יותר. אז אני אספר לכם, אני חושבת שאנחנו כישראלים, אני חושבת שאנחנו בגדול, במיוחד אנשים שאנחנו עם נקי, ואנחנו כולנו מתקלחים לפחות פעם ביום. עכשיו, צריך לבדוק למה אדם לא רוצה להתקלח, אוקיי? עכשיו, לפעמים הזקנים באמת השורדים של... רגע, דפנה, אנחנו לא רואים אותך. עכשיו חזרת. לא רואים אותי? לא, עכשיו חזרת, הכל בסדר. אוקיי. אז של פעם זה היה כי התקמצנו על המים החמים,
ועל החימום במקלחת ודברים מהסוג הזה, שהיום אני חושבת פחות אנחנו מוצאים, אבל צריך לבדוק למה אדם מתנגד להיכנס למקלחת במידת האפשר. אני לאחרונה מביאה הרבה פעמים דוגמה של ביקור בית שהייתי בו, שבאמת סיפרו לי שאישה בדמנציה מתקדמת מאוד מאוד מתנגדת למקלחת, וכעובדת סוציאלית שאמונה על ביקורי בית, הרי זה הכלי העיקרי שלנו, אמרתי, טוב, אני רוצה לראות את המקלחת עצמה, אני רוצה להיות איתה בזמן המקלחת. ואז עליתי על כמה דברים שקשורים קודם כל למכניקה של המקלחת. איך מכניסים אותה למקלחת? באותה מקלחת הייתה רוח פרצים, לא גדולה, קטנה, אבל בשביל אישה שלא מבינה מה קורה, והוויסות שלה הוא הרבה יותר קשה, אז זה היה לה הרבה מאוד. ביקשתי שישימו תנור חימום מולה, ושכשמקלחים אותה, יסבירו לה כל חלק במקלחת, ולשים לה כובע, אני חושבת שזה פטנט נהדר, כמו אני מכירה שהדתיות מבני ברק יש להם את הכובע המגבת הזה, לשים אותו על הראש אחרי המקלחת, כדי שלא יהיה התחושה הזו של הרוח פרצים. אז זה לפעמים דברים קטנים כאלה. לפעמים להתחיל את המקלחת ובכלל להישאר עם בגדים תחתונים, אוקיי? לשים אולי מוסיקה שאדם אוהב במקלחת. עכשיו אמרתי, אנחנו רגילים להתקלח לפחות פעם ביום, אבל יש אנשים שגם אם הם יתקלחו פעם זה גם לא נורא. אני רוצה לצטט רופא גריאטר ששכחתי את שמו, שזה לא נעים, מבאר שבע, שגם אמר שהמחקרים מראים שאנשים שלא התקלחו לעתים קרובות לא פיתחו יותר דלקות עקב זה, אוקיי? אז גם להוריד את הלחץ מהמקלחת. עכשיו השאלה היא מי אני מתקלח, מתי אני מתקלח. למשל יכול להיות שכשאני עוד מאוד מנומנמת, תכניסו אותי למקלחת. או תשחדו אותי אפשר לשחד עם עוגת גבינה וכוס קפה, חבל על הזמן. אז תעשי מקלחת, נלך אחרי זה לבית קפה וכולי וכולי. יש אנשים שאני אכנס למציאות... או לשתות במקלחת. מה? כן, גם אני עושה... או לקבל ארטיק במקלחת, כן. בהחלט. ולנסות לבדוק מה מפריע לי במקלחת, למה אני נמנעת, ולהתייחס לזה. דבי ואני אומרות להפוך את המקלחת למיין ספה, סבון טוב, ריחות מדהימים, מקלחת אולי מאובררת וגדולה ומוארת, מגבת מפנקת, כל הדברים שיכולים לעזור, ולא להיכנס אותם בלחץ, וכמובן מי שנורא מתנגד אז אולי עם מגבונים לחים בשיטה ההולנדית, גם אפשר לפעמים לעשות זה. והרבה פעמים מהתקשורת הסובייקטיבית, עוד מעט יוצאים ל-XYZ, או יש בדיקה רפואית, אז מן הראוי להתקלח. עכשיו היה לנו סיפור, אני לא יודעת אם מי שהתייעצה איתי על העניין הזה נמצאת פה, מישהי שאמרה, אבל התקלחתי. לא יודעת למה בא לי, ואישה מאוד אקדמית כזו, אז אמרת, בואו נעשה רישום של המקלחת. וברגע שנעשה רישום, והיא הייתה גם צריכה לחתום שהיא התקלחה, אז זה דווקא עזר כנגד ההתנגדות למקלחת, כי זה הראה לה מתי התקלחה, מתי לא. כל אחד סיפור אחר. הרעיון הוא להיות יצירתי, לצאת מהזה, ולנסות להבין למה אותו אדם מתנגד. אוקיי? תודה. אני רציתי להעלות את השאלה לאנשים שמתנדבים כבר נכנסים, כי זו שאלה שתמיד כשאני מדברת על העלאת זיכרונות, תמיד שואלים אותי, ומה אם יחזור לשאלות של השואה, שאת גם דיברת על זה, דפנה, אבל הייתי רוצה לדעת ממישהו שכבר יש מתנדבים פעילים, אם הם בכלל נפגשו עם בעיות של זיכרונות קשים, או שלא. אז הייתי רוצה לשמוע אם יש למישהו ניסיון. לא? טוב, אין? אצלנו עדיין אין את המתנדבים, אז עוד לא מתקרבים לזה עדיין. אנחנו עדיין מגייסים, רק מתחילים לגייס. דבי, אולי עד שיש לך, נכנסת להרבה בתים, לאו דווקא אנשים עם דמנציה, אבל
נגיד אם את פוגשת אנשים עם ירידה קוגניטיבית, אז הם גם מדברים על יותר נושאים בעייתי, כאילו נושאים קשים, או מה הניסיון שלך? למי הפנית את השאלה? כן. לדבי. לי? היא השנייה. לא שומעים. אליי? כן. תראה, אני נמצאת עם הרבה, גם במרכז יום, איפה שאני, מרכז יום לאנשים עם דמנציה, יש לנו הרי את המרכז, יש לנו כמה, גם כן שורדי שואה, וגם אצלם עשיתי ביקורי בית. האמת היא שחוץ ממקלחת, שזה לא יותר מאשר אנשים עם דמנציה רגילים, יש להם מדי פעם, נדמה לי שנתקלתי עם 2 שהיה סיפור עקב היותם שורדי שואה. מה שכן, אלו שהיו צעירים, קשה מאוד לדבר איתם כשמתחילים לדבר על ילדות. כשמדברים באיזשהו מקום, או מה על ילדות, מה היה בבית, איך היה בבית, נורא קשה להם עם השאלות האלו, ובכלל עם, למשל, אני אתן דוגמה, רגע, מה קשה? כי הם לא זוכרים או הם כי לא, לא היה? הם לא זוכרים והם לא יודעים, וזה משום מה, אני אתן פשוט דוגמה, אני מדי פעם נותנת להם כל מיני הרצאות, נגיד על חגים. אז אני שואלת איך היה בבית, מה היה לכם בבית, והיה אחד שקצת כעס, כי אין היה מנהגים בבית. אבל זה מאוד חריג, אין הרבה כאלה, לפחות אלו שאני נתקלת בהם, לא יודעת. כשאדם, אני רק רוצה להציע, כשאדם אומר אין לי זיכרונות מהבית, אני משערת שאת עושה את זה, אבל ליתר ביטחון אני אומרת, אז איזה מנהגים יצרת במשפחה שהקמת? כן, זה מה שאני עושה. כן, כן, כן. אני עושה, ואז הרבה פעמים הם נרגעים, כי באיזשהו שלב זה קצת מעלה להם את רגשי כמובן, קשה להם, אבל בסדר, לא נתקלתי עם דברים דרמטיים. אני בכל אופן מכירה הרבה. גם אני במרכז יום, אנשים שהם שרדו, ומישהי שהייתה קצת במחנות, היא הייתה בגטו ורשה, בתור ילדה, אז היא זוכרת, מספרת קצת, אבל גם אני לא רואה שזה מביא אותה למקום עמוק. זה מישהי שכל פעם שאני אומרת, גם היום שרנו עושה שלום, כאילו תפילות, חודש אלול והכל, היא תמיד אומרת לא רק שלום לכל ישראל, לכל העולם, היא מאוד היא אמרה כאילו אם שרדתי היא באה עם משהו, כאילו כל יום זה ברכה. אז גם את זה לפעמים אנחנו פוגשים. כן, רק אני חייבת לציין שיש הבדל עצום בין האנשים שורדי שואה שאני הכרתי לפני נאמר 20 שנה, 10 שנים, לבין השורדים של היום. השורדים של פעם הם היו בשואה מבוגרים יותר. אני יכולה להגיד, אמא שלי הייתה בת 16, אבי היה בן 19, אז הם כן היה להם זיכרונות ילדות. אבל אם את שואלת היום את השורדים שהיו ילדים מאוד קטנים, הם לא זוכרים, הם לא יודעים, לא רק שלא זוכרים, הם לא יודעים, אין להם את המושג הזה שהייתי ילד במשפחה. וזה קצת זה, כי כל אלו ששורדים היום, הם היו פשוט ילדים קטנים. אני גם רואה את זה. כן, סליחה רפי, כן. אני בתחום כבר 13 שנים, אני מרפאה בעיסוק בבתי אבות, אז אני לא יכולה לדבר על אנשים לפני 20 שנה, אבל כן אני רואה שהיו תקופות כשעוד נכנסתי לתפקיד, שהסיפורים היו קצת יותר, אני פוגשת הרבה מאוד ניצולי שואה בבתי אבות שאני עובדת בהם, בכל מיני רמות של תפקוד ורמות קוגניטיביות שונות, סיעודיים, תשושי נפש, אז כל פעם אני רואה את זה בצורה שונה, אבל באמת בשנים האחרונות הניצולים הם באמת ילדים קטנים, איפה שאולי גם הדחיקו חלק מהדברים. אז הסיפורים הם לא מפורטים כל כך, אני לא זוכר, אני הייתי מאוד קטן, הייתי תינוק, אז אני גם כבר, אני גם שמה לב להבדל הזה, אני גם רואה את זה ביום יום. כן.
אני רוצה להזכיר באמת משהו שאנחנו פחות, אמרת לכם שאני תרפיסטית בתנועה גם, ויש גישה שאומרת שגם ילדים ותינוקות, הדברים נרשמים בשלב הפרה-ורבלי, אוקיי? הם נרשמים בגוף בשלבים האלה, ובגלל שאין נגישות של מילים, אז קשה להעלות את זה, אוקיי? ולכן אולי צריך, אנחנו צריכים להיזהר גם כשאנחנו חושבים שאנשים, ילדים צעירים לא זוכרים, אולי הזיכרון עדיין בכל זאת עצור בגוף, ואני חושבת שלא מספיק, זה עוד נחקר או לא מספיק מודע, אבל כמו שמדברים להבדיל שבפוסט טראומה הדברים נרשמים בגוף, ולפעמים הם לא נגישים אפילו במילים, וכמו שהשתמשתי במונח הזה, האלקסטימיה או whatever, זה מצוי שם לפעמים באיזה מקום, וזה יכול אולי גם ליצור איזה שהם קשיים. ואז למשל, אם אנחנו מטפלים באדם כזה ומטפלים בו במגע, אז למשל לראות האם מגע הוא מיטיב לאותו אדם, או שהוא נרתע ממנו ולא אוהב אותו, הוא לא מסוגל לומר לי אפילו, אבל אני צריכה להסתכל על זה, כי כמה שאני מטיפה למגע וכולי, יש אנשים שממש זה עושה להם רע, אוקיי? אז נשים לב לזה, ורשמתי... אבל זה אנחנו נראה גם אצל אנשים שיש להם בעיה של הדמנציה, ופתאום יש להם בעיה של רגישות למגע שלא היה בעבר, זה לא שהיה, לא היה הורה שנגע. אוקיי. בכל אופן, רשמתי לעצמי עוד משהו שככה לקחתי מהגרונטולוגיה, ואתם זוכרים שאמרתי לכם על האנשים שדווקא, אלה ששרדו עד היום נחשבים לבאמת בעלי שרידות גבוהה, ומכניסים את המונח גידול פוסט-טראומטי, אוקיי? אז אלה, ואולי דבורה באמת, אלה המשפחה שלך, אפשר להכניס אותה לקטגוריה הזו, אז גידול פוסט-טראומטי תורם לתוחלת חיים, לשיקום, ריקי זה בשבילך, ולשביעות רצון מהחיים. אוקיי? אז הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על הפוסט-טראומה כמשהו מוריד, אבל זה שמסוגל לגדול ולצמוח, בעצם הוא עם הרבה מאוד כוחות, ולשם אנחנו צריכים אולי לכוון את הדברים שלנו כשאנחנו בקשר איתם. הייתי רוצה עוד לגעת על דבר אחד קטן. השתתפנו בתיאטרון עדות, וחיפשנו אנשים מהדור הראשון, היה מאוד קשה, והיו 2 שאמרו לא, אנחנו לא זוכרות כלום, אנחנו היינו ילדות קטנות, ותוך כדי הם פשוט נפתחו, הם דיברו על דברים שהם לא חשבו שהם עברו אותם, אבל כן, כל הקטע הזה של כל איך שעברנו את הסדנה הזאת לפני שהקמנו את התיאטרון, פשוט 2 נשים שהיו ילדות, דרך התיאטרון, דרך הסדנה, הם סיפרו את הסיפור שלהם, וזה היה ממש מדהים. כן. באמת הדחיקו את זה. כן, כן, כן. וזה היה... מעניין. דפנה, אני רוצה לומר משהו בעניין הזה שככה את אומרת שיש דברים שבעצם הניצולי שואה, היום אלה שבעודם בחיים, אז הם היו קטנים יחסית, והם באמת נכון לא זוכרים את הכל, חלק מודחק, חלק באמת לא זוכרים. יש משהו פתאום תוך כדי זה שאתן מדברות עליי בראש, שיש משהו שאומרים שיש זיכרון משפחתי, מה שנקרא, טוענים לדבר כזה, שיש זיכרון, מה שנקרא, זיכרון גנטי, לא של הגוף עצמו, אלא גם של המשפחה שהוא מועבר, ואני אומרת שזה, אני משערת שהבאים אחרינו בתואר, אם מה שנקרא, התעסקו בדברים האלה, אבל יכול להיות זאת אומרת, עוד דור הבא, כדור שלישי, יצליחו אולי באיזשהו שלב לרפא את הזיכרון הגנטי הזה, ואולי רק שם זה יוכל, או להעלות את זה מה שנקרא מהמעמקים. כן, קוראים לזה, תודה שאת אומרת זיכרון אפוגנטי, נדמה לי זה נקרא. אפוגנטי, נכון. ויש ספר מאוד יפה של העברה בין דורית, אתם מכירות אותו? כן, אז בלימודי השואה באמת למדנו על הקטע הזה, שהרבה פעמים הנכדים
יש להם את כל המאפיינים של שורדי שואה, שזה באמת העברה בין דורית, במיוחד בנות לסבתות. כאילו סבתות מעבירות לנכדות. מעניין. יש מחקר מאוד יפה, אנחנו למדנו את זה בלימודי השואה, וזה מאוד מעניין, כי אני יכולה להעיד על הבת שלי שהיא כל הזמן אומרת את זה. היא אומרת לי, אמא, תקשיבי, אני ממש מרגישה את סבתא, והיא עושה דברים שלא מתאימים, ממש לא מתאימים לדור היום, כמו הקטע של להתעסק באוכל, והיא גם כן מתנדבת, כל מה אנחנו, גם אני וגם היא, מתנדבים כל הזמן בעזרה, הרבה דברים שקשורים באוכל. ואני מאמינה שזה גם מהבית. אז כן, זה העברה בין דורית, כן. תודה מרינה, א' שהעלית את זה, זה חשוב. נכון. אולי את יכולה דבורה לשלוח לנו אם יש לך את נשמח לקצת חומר, כן. מה? אני אומרת, נשמח לקצת חומר על זה גם, כן. אני צריכה לחפש, כי ההרצאות האלו הן הרצאות פרונטליות, אוקיי. אז יכול להיות שיש באיזשהו מקום, אבל יש דבר כזה שהעברה בין, את יודעת מה, אני אשאל את זה באמת בקבוצה של עמותת דורות ההמשך. אפשר לחפש בגוגל. כן. גם, כן, כן, יופי. אוקיי, טוב. עוד הערות, הסתייגויות, מחשבות?